שיצרה אין רנד, אין לה כחישו, בפרט על דורות של אנשים צעירים, עדיין גם בימים אלה, בדיוק השבוע, 50 שנה אחרי שיצא לאור. ערב טוב לכם, רותם סלע, כאן לצידי, ערב טוב לך. ערב טוב. וערב טוב לבועז ערד באולפנינו בתל אביב, ערב טוב גם ערב לך. ערב טוב. ובכן, מרד הנפילים היום 120 ומשהו, קרוב למספר 150 ברשימת רבי המכר של אמזון, שזה אומר שאולי יותר עותקים נמכרו השנה מאשר בשנה שבו יצא הספר לאור. זה לא מפתיע? מרד הנפילים נמכר עד היום ב-20 מיליון עותקים, וכל שנה הוא ממשיך למכור חצי מיליון עותקים. איין רנד, בשם הקודם שלה, רוזנבלו, רוזנבאום, סליחה, אתה צודק. כן. עזבה, בעצם ברחה מרוסיה, היא הייתה בגיל שלי, והחלום שלה היה להיות תסריטאית בהוליווד. ומי להיות תסריטאית זוטרה, היא הוציאה שני ספרים, היא הוציאה מספר יותר גדול של ספרים, אבל שני ספרים עיקריים, כמעיין המתגבר ומרד הנפילים, והפכה כמעט בין לילה לאדם שעומד בראש של תנועה. כן, אבל התנועה הזאת נמשכת עד היום. אני רוצה רק להפנות, גם לך יש אתר, אבל גם לך, בועז ערד, יש אתר שנקרא אנוכי, נכון? אכן כך, האתר נקרא אנוכי.com. ואנוכי זה אותה הפילוסופיה של הסלפישנס, אותה אנוכיות, שאותה עליה מדברת אין רן, כלומר הפילוסופיה של אותו אינדיבידואליזם קיצוני, נכון? אכן כך, אין רנד עשתה לפני 50 שנה מעשה שלא יעשה. היא כתבה ספר שאילל את רוח האדם, שראה את האדם כגיבור הירואי, דבר שבוודאי סילק אותה מהחוגים המקובלים, במיוחד האינטלקטואלים, אבל הפך אותה לסופרת נערצת על ידי מיליוני אנשים שקראו וקיבלו השראה וכוח. ומה עוד שהיא העיזה לעשות זה לתמוך את הטיעון שלה בדבר ההירואיות האנושית גם בפילוסופיה סדורה ומאורגנת. את הפילוסופיה הזאת לא הרבה ממעריציה מבינים לגמרי, ובוודאי לא מתנגדיה, שבעיקר נמנים על החוגים האינטלקטואליים שמחזיקים תפיסה הפוכה על האדם והקיום. כן, כי למשל בזמן שהיא כתבה, או זמן קרוב לכתיבת, למשל 1984, סליחה, של ג'ורג' אורוול, רוב הסופרים והאינטלקטואלים הבולטים היו אנשי שמאל, סוציאליסטים שקרובים לגישה האנטי-אינרנדית, ונגדם יצא אינרנד שעצמה הייתה פליטה, כפי שאמרתם, מהמשטר הקומוניסטי. אכן כך, איין רנד למעשה נמלטה מרוסיה שהלכה ושקעה לתוך כלא קומוניסטי. מה שהיא סיפרה זה שהיא עמדה לעזוב את ברית המועצות. ידידיה ומכריה אמרו לה, תספרי להם שם במערב שאנחנו נמצאים פה בכלא אחד גדול. את המסר הזה הבהירה הלאה בספרה אנו החיים, שאגב הפך גם לסרט באיטליה הפשיסטית, והפך להיות אטרקציה לקהל בתקופת מוסליני, משום שהאיטלקים ראו את עצמם כמתנגדים לקומוניזם. עד שהנאצים, שיד אחת עם האיטלקים עשו באותה תקופה, גבלס ראה את הסרט ונבעט למעשה, ואז אסרו את הקרנתו. כן, זהו, אינדיבידואליזם. כיוון שאיין רנד יצא בעצם נגד כל גישה דיקטטורית. ברור, כי אינדיבידואליזם הוא דבר שהוא מאוד מאוד חומק, והתנגדות לכל מדינה, נכון? זו אחד האשיות הפילוסופיות של איין רנד, לא? התנגדות לכל מדינה? לכל כוחה של מדינה. היא לא התנגדה לכל מדינה, היא אמרה שתפקידה של מדינה בסופו של דבר צריך להיות לשמור על המסגרת החברתית. כן, אבל זה התפקידה של לפקח, ולאו דווקא להיות שליטה בסקטורים רבים, כפי שהיו בזמנה רבות מדינות אירופה, וגם ישראל. ועד היום. מה שאיין רנד מציגה בספר מרד הנפילים, ולדעתי זה מאוד דבר שבסופו של דבר כמעט נבואי למה שקרה לנו במדינת ישראל, היא מציגה איזשהו סיפור, שבסיפור הזה יש קבוצה של אנשים, אנשים מאוד מאוד טובים, שבעצם מהווים את אלה שהם המנוע הכלכלי והחברתי של ארצות הברית. שפתאום נעלמים מתוך החברה, פתאום נעלמים. שאם תהליך של מדינה שופרת ליותר ויותר סוציאליסטית, שיותר ויותר מתערבת בחיים של האזרחים, האנשים האלה מתחילים להיעלם אחד אחרי השני. אני לא רוצה להרוס יותר מדי את הספר, אבל הם נעלמים לאיזשהו עמק. כן, מתי קראת פעם ראשונה את הספר? קראתי אותו פעם ראשונה לפני 7 שנים.
כלומר, בן כמה היית? הייתי אז בן 18. זה גיל מבוגר למדי, כן. ומה הרגשת שקראת הזה שהעולם פתאום משתנה מול עיניך? האמת שאני קראת את הספר הזה אחרי שקראתי ספר בשם כמען המתגבר. זה הספר הראשון, כן. הספר הראשון שהיא קראה, והרעיונות שמוצגים במרד הנפילים. וכשקראת את מען המתגבר, כלומר, אז הבנת שראית את האור או משהו כזה? תשמע, אני... החזקתי בתפיסות האלה הרבה מאוד זמן, אבל הספר הזה, כמען המתגבר, לא ספק היה זעזוע. כן. אני לא מסכים איתך לגבי מה שאמרת על הרמה הספרותית של הספר, למרות שקראתי את כמען המתגבר בגיל 15. אני קראתי הרבה מאוד ביקורות ספרותיות, כמובן. אני רק מדבר על ביקור, על, אתה יודע, החוגים הספרותיים. ודאי שרוב המבקרים הספרותיים של אין רנד באים גם הם, אגב, משורות השמאל. תראה, אתה לא יכול... שיש כאן ערבוב של שני הדברים. אני יכול להגיד לך שאני כילד שקראתי את הספר הזה, כן, ממש הוקסמתי. אבל באמת נשאל גם אותך, את בועז הרד, הקבלת הספר הזה, או התקבלות הספר הזה, הייתה מאוד מוזרה. מצד אחד, הספר הזה תמיד מחר ותמיד הצליח. מצד שני, היה לאין רד איזשהו חוג פנימי סגור של מעריצים שהמשיכו את דרכה. אתם אגב אולי... חלק מהאנשים, מאותם אנשים האלה, לכם יש אתרים בנושא אין רנד, אבל החלק, למשל אנשים כמו אלן גרינספן, שעד היום שמענו עדיין רעיון שלו בנושא הדולר האמריקאי, הוא היה אחד מהתלמידים הקרובים ביותר אליה. אכן כך. כן. בארצות הברית הוקם על ידי יורשה של אין רנד, היורש למעשה החוקי שלה, דוקטור ליאונרד פיקוף, הוקם מכון שנקרא מכון אין רנד, שעוסק בקידום הפילוסופיה של אין רנד וביצירת היכרות מעמיקה יותר לפילוסופיה שלה בחוגים האקדמיים. מכון אין רנד, אגב, הוא תומך נלהב של מדינת ישראל. כדאי לציין אולי שבניגוד לפילוסופים ואינטלקטואלים ששמו להם כחובה מוסרית לגנות את ישראל על כל צעד ושעל, אין רנד לא רק שראתה את ישראל כאיש של חופש בים של עריצות, אלא גם טרחה לתמוך מוסרית וגם פיננסית על ידי תרומות למדינת ישראל. וציינה את זאת. כן. אבל השאלה האמת לגבי ההשפעה, האם מעבר להשפעה הספרותית או השפעה על אנשים, על קוראים, שכל אחד מהם קורא את הספר לבדו, היא הרי לא יצרה תנועה של ממש, או שכמי שיש אחרים שרואים אותה כאחראית בכלל לפילוסופיה הנאו-קונסרבטיבית האמריקאית? היא יצרה פילוסופיה ששורשיה נעוצים בפילוסופיה האריסטוטליאנית, ובנתה על הפילוסופיה סיפור, מה שאפשר לכל אדם, גם אם הוא לא מומחה לפילוסופיה, להבין את העקרונות. אגב, היא אמרה בתור סופרת, שהיא גם פילוסופית, היא אמרה שאם יותר פילוסופים היו צריכים לבטא את הפילוסופיה שלהם באופן ספרותי, ויותר סופרים היו צריכים לנתח פילוסופית את הספרות שלהם, אז היו לנו הרבה פחות פילוסופים גרועים והרבה יותר ספרים טובים. זה יכול מאוד להיות. רציתי לשאול אותך, אתה ישבת כאן בזמן הראיון עם אילן גור זאב, ועשית תנועות של מי שרוצה להוסיף דברים על הפילוסופיה של החינוך. כלומר, הנה בוא נפעיל ישר את הפילוסופיה האין רנדית למה שאנחנו מדברים עליו, לגבי החינוך בארץ. היה לה מה להגיד? כלומר, יש משהו רלוונטי? קודם כל, באמת, בלי, מה שחשוב קודם כל זה לא האם היא צריכה ליצור תנועה או לא, האם הספר הזה או האם מה שהיא אמרה הוא בכלל רלוונטי. כן. נתון מאוד רלוונטי. התחלתי קודם ואמרתי שבספר האנשים הטובים הולכים לאיזשהו ואלי. נו, אולי... היום 770 אלף... זה שהתלמידים שלנו לא יעזבו פתאום את המדינה וילכו ויעלמו פתאום. אבל זה מה שקורה. 770 אלף ישראלים יורדים מהארץ יותר משלוש שנים בחול, עוזבים לסיליקון ואלי. כן. הם עוזבים בגלל ש... פה יש מיסים גבוהים מדי ובירוקרטיה מכבידה מדי והם לא מצליחים להגשים את החלומות שלהם. בוא נחלק להם עותקים של מרד הנפילים, כן? הם לא צריכים. ואז הם יקראו את הספר, במקום ללכת לבית ספר, הם יבינו ויראו את האור, ואז הם יחזרו הנה ויעשו כאן מדינה קפיטליסטית למהדרין? זה לא המילה קפיטליסטית קצת טעונה. יש פה פשוט אנשים שרוצים לממש את החלומות שלהם. הם רוצים לממש את החלומות שלהם, ובישראל הם לא מצליחים. ישראל יותר מכל מדינה מערבית אחרת היא מדינה שקשה בה להקים עסק. היא המדינה היחידה בעולם המערבי שחצי מהעסקים הקטנים לא מצליחים לשרוד יותר מחמש שנים. עכשיו, היוזמה של האנשים האלה, היכולת של האנשים האלה, היא עצומה. אנחנו רואים מה הם עושים בכל העולם ברגע שנותנים להם לממש את החופש שלהם. בהייטק, בעסקים, בכל מקום שבו נותנים להם חבל. ואז יש פה תחום כמו חינוך. ויש לי חברים טובים מאוד בגילי, שהם עכשיו צריכים לבחור מה הם יעשו. והם רוצים לבחור בחינוך. אבל אין דבר כזה יזם חינוכי, כי יש לך מערכת מונוליטית שלא... אולי עכשיו זה הזמן, בשביטה, לקחת את העניינים לידיים ולהתחיל לפעול. מה אתה אומר?
אני בעד. כן, מה אתה אומר בו? אז אפשר להתחיל לפעול עכשיו דווקא בשעת כושר זו? אנחנו קודם כל פועלים יום יום, זה לא שאלה מבחינתי של עכשיו, אני חי ככל האפשר בצורה אובייקטיביסטית ורציונלית, מבטא את הדברים באתר האינטרנט, ושמח להעביר את הידע והמידע לכל מי שרוצה ללמוד. תודה לך על הדברים האלה, בועז הרד, תודה לך, ארז רותם. ואנחנו מאוד מקווים שנמשיך להסתכל, להתעדכן, ומרד הנפילים ימשיך להשפיע בדרך זו או אחרת גם ב-50 השנה הבאות. תודה רבה. תודה רבה לך. ותקווה לבנות ה...